כשהיינו בבית הספר חבורה של נערים באלפון הצהריים על גדר כך מדברים על מורים לשיעורים. המכללה היא בשבילי לא מקום עבודה, היא בעצם בית, ויש ויכוח ביני ובין רעייתי. אני סומך טוען שהיא הבית השני, והיא טוענת שזה הבית הראשון. שם במידה רבה עוצבה דמותי. המכללה הייתה בית שני עבורי, החל בשנת 1947. לימודים הללו פתחו לי את העיניים, פתחו לי את הראש, וזה היווה תחילתו של תהליך שבעצם לא הסתיים עד היום הזה. אני חייב להודות שהתקופה שאני עד הכי הרבה מתגעגע אליה מכל תקופת החינוך שהייתה לי, היא תקופת הלימוד שלי פה. תרם לי למשך כל החיים שלי כמורה וכמחנך, וגם לא מעט תרם לי בתפקידים המנהליים שלי, בראייה האינטגרטיבית של הדברים. בכל מובן אפשרי, אני שייך למשפחת מכללת ליפשיץ. מיום הולדתי ועד היום הזה. כולם יודעים שהיא הייתה המכללה הראשונה בארץ, והיא תרמה את שלה במשך השנים. היא בעצם, הייתי אומר, פרצה את הדרך וסללה את הכיוונים של הכשרת מורים דתית. זו הייתה תקופה אחרת, ההיסטוריה לא חוזרת, השירים היו שירים, ואנחנו מן הסתם היינו אחרים. הוא היה בקי בתורה ובחוכמה, הוא היה בפילוסופיה, הוא היה בספרות עברית ובספרות כללית, הוא היה מורה למופת, כל תלמידיו דיברו עליו. הוא היה מתכנן ואיש המעשה, הוא הקים את הסמינר. הייתה מכסה שהבריטים נתנו את היתרי עלייה לארץ, נקראו סרטיפיקטים, לסטודנטים. אז אמא שלי עלתה לירושלים, נפגשה עם המנהל האגדי, הראם ליפשיץ, וביקשה ממנו שהוא יסכים לקבל את בנה, היינו האחי הגדול שנמצא בפולין, כסטודנט, ואז היא תוכל להשיג בשביל הסרטיפיקט. ובאמת בזכות זה אחי ניצל וקיבל סרטיפיקט, כי אחותי הבכירה שכבר הייתה נשואה והיה לה ילד, לא זכתה לקבל סרטיפיקט, והם נספו באמת בשואה. הספר באופן רשמי היה עם ההגנה, אבל באופן לא רשמי הייתה גם אהדה לארגונים אחרים בבית הספר. רשת כל בוקר היינו מוצאים קרוזים של אצל ושל לחי, היו קוראים לזה קתדרה, היו יושבים על הספסל, היו מרימים אותו, שמים שם את הספרים, שם היינו באים מיד הראשון, פותחים לראות איזה קרוז. היה לנו מנהל בעל חינוך יקין, שמו היה דוקטור קצינל בוגן, זכרו לברכה. הייתה לנו מערכת יחסים לא רגילה. אבא קיבל מינוי לניהול הסמינר, אז היה סמינר, מראם ליפשיץ. זה כתוב בצבא. וכשראם ליפשיץ נפטר, לא היה שום ספק שהוא יקבל את ניהול הסמינר. בעניין של תורה עם דרך ארץ הוא מאוד העריך ודחף ללימודים, גם ללימודים אוניברסליים. ובעניין של לא להיות בקיצוניות, היה מאוד ברור בבית שצריכים למצוא את שביל הזהב כדי שכולם יכולים לחיות בו. הוא שמר על דיסטנס עם התלמידים, לא כמו היום, והוא היה נחשב למנהל די נוקשה. ואני זוכרת את עצמי באה עם התעודה בכיתה א' או ב', מבית ספר מעלה אליו, רצה אליו לחדר, ואת התלמידים מהצד אומרים, הנה הבת של הקצין. ב-11 הוא ירד לחצר לראות מה מתרחש, וראה אותי אוכל סנדוויץ'. אז הוא אומר לי, יוסף, מה זה? אמרתי לו, סנדוויץ'. אז הוא אומר, אבל הייתה הפסקת אוכל. אמרתי, נכון. לא אכלת? אמרתי, אכלתי. אז הוא אומר לי, אני לא מבין, כמה פעמים ביום אדם אוכל? אדם רגיל אוכל בוקר, צהריים וערב. מאז שנים אני אוכל רק בוקר, צהריים וערב. הרב זבין לימד אותנו תלמוד. הוא היה עבורנו הדמות של הסבא, טוב הלב, שמנסה מאוד להיות גם קפדן, אבל בלי הצלחה. היה יום חורפי, יום
שלג בירושלים, ואנחנו התלמידים הצעירים היינו משתוללים בחצר וזורקים איש על רעהו כדורי שלג. והרב זבין ירד מחדר המורים, הסתכל בחיוך, תלמידים ניגשו אליו, כבוד הרב, זה במצב כזה יהיה קשה להתרכז בלימוד, ואנחנו נהיה מוכנים להיכנס אם הרב יסכים במקום ללמד גמרא להרצות על השלג בהלכה. וככה דיבר כשעה על הנושא של השלג בהלכה, הקיף את כל הנושא. למדתי בבית הספר לדוגמה קומה ראשונה בהלל 17, ומשם המשכתי 8 שנים אחרי זה לתיכון שהוא היום הימלפרב, קומה שנייה בהלל 17, ומשם המשכתי 4 שנים אחרי כן ללמוד בסמינר בבית המדרש למורים, שהיום זו מכללה למורים על שם הראם ליפשיץ. מכיתה ג' ואילך חינך אותי איש אחד, משה הרשקו, כתב את ספרי הלימוד בחשבון של כל הארץ. זאת אומרת, היה ברור שהחינוך שם אולי חינוך שלוקח אנשים לכיוון מעולה, אבל תפיסת העולם לא הייתה אליטיסטית. עליתי לארץ ממרוקו בשנת 63, גרנו בירוחם, הגעתי לכאן לתיכון שליד הסמינר, בניהולו של דוקטור אלעזר פינצ'ובר. קיבל אותי כאילו שהוא חיכה לי ממש שאני אגיע. כשהגעתי לבית הספר, אולי הייתי ילד ברמה של ילד בכתה ג' אולי דלת, באתי מאיזה מושב. השתלבתי בעיקר בגלל הסיוע שקיבלתי והתמיכה והעידוד גם של המנהל דוקטור אליעזר פינצ'ובר וגם של צוות המורים שהיה מהטובים בארץ באותם ימים. רעיונות חדשים ונכונות לטפל בכל תלמיד. זה אלה היו החידושים, אבל גם המסירות העליונה הזאת לכל אחד, לכל תלמיד, מאיזשהו רקע שהוא יבוא. יותר ממה שנהנו הם מאיתנו, אנו נהננו מכל פועלם, לימודיהם ואחר כך מעשיהם בשדה החינוך. ברכה בדרך חדשה שמכללה שקיבלה עכשיו דבר שהיה מגיע לה מזמן, את ההכרה האקדמית. אני מרים יד ואומר לו, מר פינצ'ובר, בשביל מה אנחנו לומדים? נהיה מובטלים. ואז היקה המבוגר והמסור הזה אמר משפט קדוש, יש עודף מורים קרועים, יש חוסר מורים טובים תמיד. הרב רפאלי, כאישיות ממדרגה ראשונה, שידעה וכיוונה, יחד עם הרב שלמה איתן, את הלימודים במכונים התורניים, שאז נוצר אותו שילוב של לימוד תורה עם ההכשרה להוראה. אז פעם הוא אמר לי, את צריכה להבין שאני לא יכול להתחיל את היום בלי ללמוד. אז מתי אני אתחיל? אני אתחיל ב7 ואני אלמד עד 7:30? היה ישן את 5 שעות וקם ויושב ולומד 4-5 שעות. מנחם לוין, שנרכז את נושא המכונים, אומר לי, תשמע, אתה מלמד כבר במכללה, שיהיה לך תעודת תורה. התברר שהקורסים שאני צריך לעשות, זה הקורסים שהתלמידים שלי עושים. אז ישבתי עם התלמידים שלי בכל הקורסים, וזה היה נורא כיף, כי כך הבנתי באמת מה זה המכון. מבחינת החינוך הדתי, משב רוח רענן של אוכלוסייה שלא חשבה להישמש כמורים, ומצד שני יכולה לשמש כמנהיגים במערכת החינוך של החינוך הדתי. דוקטור עדני, אני רוצה לציין, ביסס והרחיב את המכללה, והוא יצר כמה מפעלים חדשים, כמו הקמת הסניף בגבעה הצרפתית. הוא הכין לנו מערכת של הכשרת מנהלים צעירים, והוא הצליח במאמצים רבים מאוד, בהשקעה גדולה מאוד, להוציא קודם כל את
סמינר ליפצ'יס מהמצב הקשה של סגירה, ואחר כך הוא הוביל אותו לכיוון של פיתוח המכללה. במשך 20 שנה הוא קידם את מכללת ליפצ'יס למצב שהמכללה הזאת תפסה את מקומה. היו קשיים בקשר לתהליך האקדמיזציה, ומכללת ליפשיץ בניהולו של, של יעקב עדני, שעשה את זה בתבונה רבה, ברוח טובה, הוא התגייס לנושא הזה. והיה, כמו שאמרתי, המכללה הייתה מהמובילות באקדמיזציה. ואכן באמת קיבלנו את התואר הראשון במספר חוגים, אבל דוקטור עדני יחד עם הצוות המשיך לעשות הכל כדי לזכות ולקבל גם את התואר השני. ואכן באמת יאמר לזכותו כמנהל, כמי שדחף, כמי שדרבן, כמי שדאג לעשות הכל, ליצור צוות שיכין את כל החומרים, אנחנו היינו בין הראשונים שהצגנו את התוכנית לתואר שני, ואכן זכינו. הרב אליהו זצל ביחד עם דוקטור יעקב עדני, שהיה ראש המכללה אז, הגו את הרעיון להקים את הישיבה. בעצם להכשיר מורים, שאותו מורה שיהיה רם בישיבה בבוקר וילמד את הגמרא, הוא גם ילמד אחר הצהריים את הדיציפלינה המדעית. מורה כזה שאושר לשלב את שניהם, למזג את הקודש והחול ביחד, הוא מעצים, ויותר מזה, הוא הופך את מקצוע החול לקודש. אתה יוצא משופשף לחיים, פתאום אתה מגיע לאזרחות, וקל לך לשלב. כיף תמיד לדעת שגם המכללה, גם הישיבה, כולם תמיד מאחורינו. נחזור לישיבה בכל הכוח, למכללה, למרצים, אני מתגעגע למרצים נורא, זה מצחיק, עד כמה, לא אמנתי שעד כדי כך, אבל עכשיו אני מנדע שאם אני רואה אותם ברחוב, אני אפילו אחבק אותם, מרוב שאני מתגעגע. בפעם הראשונה שהגעתי למכללה, הרגשתי שאני סוגר מעגל. התחלתי פה מהתיכון והסמינר, ולאחר מכן אני חוזר פה למכללה לעבוד כאיש הוראה במכללה. אני פשוט גאה להיות סטודנטית בליפשיץ. עד כדי כך שאפילו כשבאתי ללמוד פה תואר שני, אמרתי לעצמי שאם אני לא מתקבלת לליפשיץ, אני פשוט לא הולך ללמוד תואר שני. ברצינות, אמרתי את זה כי אני באמת אוהבת את המקום הזה, מכל הבחינות. שוימר